אנחנו בתור בית הקרים, היכל הקודש שלנו זה השירותים. כל לילה אנחנו מגיעים מאוטו ומכונים משירותים אחרים. עכשיו אנחנו נמצאים בגן עדן של הבית הקרים, שאני אגיד לכם איך המקום פועל, אתם שומעים פה, הוא מדבר אליי, אני בו חברים, והמדריך אלון לי טוילט שלנו, והנה הוא מתחיל. דבר שאנחנו נאחד פה, קלוז דור. דור, לאט לאט, ברוורס, אתם רואים, שלא ירה, שלא יפית הקאקי. דור אמר, your maximum use time is 10 minutes. Fresh thought, you unlock door. שמעתם? יש לנו 10 דקות מוצב לנו, במידה בדור, אוקיי, יפה, זה בשביל להכין לכם את היציאות תורה ואת הנות שתל למיניהם, מקום מדהים ומדורם, זה האסלן, פה אתה לוחץ על בני אותו עליהם. הכל פה פשוט, כמו בחלל, זה משהו מדורם. כל שכם סקשנים תורים, זה לסוף, מכניס את היד פה לסוף, כאילו לא רוצה שזה, כאילו מגיע לפה מפחות, זה מים. עכשיו, ברגע שאתה מופס על המים, אתם מפעים את האסלה, כדי כביכול חושב, אם עושה את המים, אז סיימת להתנזוע, מבינים? זה היגיון. עכשיו סיימנו לחרבק, סיימנו לפני ההתרחות שהקציבו, אבל אני מנסה לרקס יותר זמן, חצי שעה ואיך אתה יושב פה, פשוט עושים על הכפתור פה, נגמרה המוזיקה, ויוצאים לחזרה, אנלוק. נכון, תנק יו, עכשיו יוצאים חזרה. אתה רואים? חזרנו לעולם הרגיל. טענו. וזה להיום המדריך שלנו, לא לטולט. אנחנו נמשיך את המדריך, אנחנו עוברים מעיר לעיר, עושים את השירותים, לסוף הטיול אנחנו עושים ספר, ואנחנו נשווק אותו, לא לטולט, מאת תמי ויארי. תודה רבה.